יופי, שלוש, ארבעה, ואנחנו אתמול, אנחנו עכשיו במאמר עם רוח המיישל, תופרי צדיקי, שמופיע הרי בספר מאמור קונטרייסים בייז, ואנחנו, והצילום שלנו זה מהספר הזה החדש, מאמרים של הרבי ריאץ מלוקטים כאלה. כן, ואם כן אמרנו ככה, הפסוק אומר, אם רוח המושל תעלה עליך בנכוחה על תנך, כי מרפא יניח חטאים גדולים, ואנחנו אמרנו שיש פה שני פירושים. יש לנו את הפירוש של תרגום יונתן בן עוזיאל, שבתרגום הזה הוא אומר, אם עולה עליך יצר הרע, רוח המושל, זה היצר הרע, שהוא מנסה לעלות עליך, להתגבר עליך, אז את המקום הטוב שלך, זאת אומרת, את ההנהגות הטובות שלך, את העשייה הטובה שלך, לא תעזוב, מכיוון שדברי התורה הם מגנים ומגנים ומרפאים מחטאים גדולים. זה הפירוש הראשון, זה הפירוש של יונתן בן עוזיאל. הוא מעבור את המדרש, אומר, אם באת לך ממשלה, מגיעה לך איזה שררה מסוימת, מגיעה לך, אז אל תניח את מקומך, אל תניח מידת הנבטנותך. מי שמניח הנבטנותו, הוא גורם מיטה לעצמו וחוטא לדורו. הגמרא, כן, בדקתי את זה, ובאמת, הזכריה הנביא שמופיע שם בגיטין, בגמרא בגיטין, באגדות החורבן, שנבוזראדן שחט ילדים וחכמים וצדיקים עד שאדם נרגע. על כל פנים הסיפור שם היה, הוא היה חתן המלך, הוא היה בנו של הכהן הגדול, הוא היה הלשון ויעמוד מעל העם. מה זאת אומרת? שהוא הטיף להם, הוא עשה מה שצריך באמת. היה צריך להטיף להם, היה צריך להגיד להם. אלא שהוא דיבר איתם בצורה שמעליהם. לכן מחמד זה שהם היו לא בסדר, ולכן אנחנו רואים בחז"ל, שלכן נבוזראדן שחט על קברו, ילדים וצדיקים ונביאים וכולו, אז לכן הם נענשו על זה, כן? לכן היה עונש על העניין הזה שהם הרגו אותו. אבל הנקודה היא עצם זה, תחשוב רגע, נגיד ככה, בן אדם, הוא נורא, ונענשו חמורות, והקדוש ברוך הוא הביא אליהם מגפות, אסונות, ומי יודע, ועכשיו, איזה אדם גדול, וואו, איזה אדם גדול, כל כך נענשו בגינו, סיוון שהוא יקר וחביב את הקדוש ברוך הוא, מה אנחנו אומרים, מה, חלילה, מה זאת אומרת, מה, בגין ישו, מה, מיליון שמות בסיבוסי, כן? ככה אנחנו אומרים, שאף אחד לא יקרה לשום דבר בגללי. זאת אומרת, זה שמשהו קרה למישהו בגללי זה משהו בי. זאת אומרת, זה שקרה לאנשים משהו, הם היו איומים ונוראים, אבל עצם זה שהיה, שיצא משם עניין כזה נוראי של ששחטו, זה בגלל שמשהו בפנים הוא לא בסדר. יש סתם זה על דרך עניין אחר, יש שימן, אתה שומע? יש גיסתי סיפרה לי, היא הייתה מורה באיזשהו מקום, מורה בתנ"ך, והיא הייתה שם בהתנדבות 3 שנים, לימדה שם בתור בחורה. היא הייתה מתגוררת אצל משפחה, אצל משפחת פסונקין. פעם אחת היא יוצאת מהכיתה שלה, ופתאום היא רואה בבית, משפחה, לא משנה השמות,
עולה שם סמיך, והיא זוכרת שיש שם, האמא הלכה ללמד, למלא מקום משהו, והיא יודעת שיש תינוק בבית. אז היא מיד רצה לשם בדרך, היא עצרה באחת הכיתות, ואמרה למורה שם, יש בית, גם משפחה, מהבית של המשפחה הזאת וזאת, ויש שם ילדירת לבית, נכנסה, ידעה איפה המקום של ההריסה של התינוק, נכנסה לשם, ולא יכלה לגשת. אז יצאה החוצה, משהו שמה איזו שמרטוט רטובה, כיסתה משהו את הפנים ונכנסה פנימה, ורצה למקום של המיטה של תינוק, עטפה אותו, לקחה אותו, והיה שם בית של האחות של היישוב, היא שמה את הילד של האחות, אמרה לה שזהו, הילד ברוך השם לא שאף אשן והכל היה בסדר, והיא אחרי זה, שבוע עוד פלטה אשן ופיח בשיולים. ואחרי רגע הבית נשרף, הכל היה הולך. אז עוברים לששון, שנאמר לה, כל הכבוד לה, כל הכבוד לה. מה הכבוד? אתה לא היית עושה את זה, הוא לא היה עושה את זה. מי לא היה עושה כזה דבר שהוא יודע שיש ילד, ילד, תינוק שיכול להישרף כל רגע, לא היה עושה את זה, כל אחד היה עושה את זה. הוא אומר לה, נכון, אבל מגלגלים זכות, אני די זכאי. זאת אומרת, כן, אבל זה נסע לי אותך. ועל דרך זה פה, ברגע שאתה רואה, מה, הוא לא אשם, והוא הטיף להם מוסר, כן, אבל מגלגלים זכות, אני די זכאי, וכל זאת אומרת, שיש בכלל זה נסע. ועל דרך, יש ב... שומעים אותי? ועל דרך זה, חסר לי הקפה שלך. ועל דרך זה גם כן, יש, מנדלי אומר, שיש, נו, יש בזמירות של מוצאי שבת, שהעולם אומרים, שכתוב בסידור של העולם, אז כתוב, ותצילני מכינס אחרים, ואל תל לכינס אחרים, משהו עליי, משהו כזה. זאת אומרת, בישלי, שאני לא אקנה באחרים, ניחה, בסדר, מובן, אבל שלא יקנו בי, מה זאת אומרת, זה בשם, זה בעיה שלהם? לא, אם קינת אחרים עולה עליך, אז הסימן שבכך משהו לא בסדר. אם נגיד סתם ככה, קוטי, מה אני רוצה להגיד? אתה מבין? אם נגיד, האנשים, נגיד אתה נוסע על אוטו חדש, נגיד, לדוגמה, אין, ואנשים מקנים בך, אז זה שהם לא בסדר, לא בסדר. אבל אתה לא בסדר, אתה מסתובב בצורה כזאת כנראה, שלא, אחרת אף אחד לא היה מקנה. ועל דרך זה פה, ברגע שנהיה על ידו, עניין כזה שנהרגו על ידו, אז זה בא על היד. לכן, המדרש אומר, למרות שעם כל גדלותו והריגתו, דרשה נקם גדול, אבל למה זה היה? בגלל שבו היה משהו, איזה עניין. מה? אומר המדרש, מכיוון שהוא פסע על ראשי הקהל, הוא היה עליהם, כן? הוא אמר להם דברים נכונים, למה אתם אומרים מצוות הוואי, לא תצליחו, כן? בצורה כזאת, מה שאין כן חזיאל, בן זכריו, שזה לא קשור איתו, זכריה זה היה שם מאוד נפוץ שם, כן? כן, זה... אז הוא היה בתוך הקהל, כן. ואז אנחנו אמרנו, מילא, לפירוש הראשון, כן, הוא רואים שהוא כבר לא צדיק, הפירוש השני, הרי מדובר פה שהוא אישיות, הוא אדם שזה לא רק שמינו אותו, זה נשמע היום מינו אותו, זה מדובר פה על בן אדם כזה, שהוא נובי, אז איך זה ייתכן שהוא אומר פה, מרפא לחטאים גדולים, מה, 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 מה חטא שהיה פה? בשביל זה נכנס הרבן, המקודה הזאת, מה זה מרפא? אמרנו שיש בזה בית פירושים, פירוש אחד מלשון
רפיון, כן? והוא מרפא את עצמו, אדם מרפא את עצמו, הוא לא בתוקף, בציעות שלו היא לא בתוקף, ויש מלשון רפואה. עכשיו בואו נחזור בחזרה לאיפה שאנחנו. בואו ניגש, אבל אנחנו צריכים, אנחנו חייבים בעצם לבאר איך זה יכול להיות שהוא נתפס בחטאים וכו'. אז אמרנו, קראנו, בואו נראה, בואו נתחיל לקרוא, והבית לשון רפואה, כן? והבית לשון רפואה. אומר הרב, וכמו כן יובן בביאור עניין זה, כי מרפא יניח חטאים גדולים, א', שמרפא לשון רפיון. והיינו שעל ידי שמרפא את עצמו, מרפא עצמו, הנה על ידי זה יניח חטאים גדולים. מה זה? הוא ביאור העניין, בקצרה, על כל פנים. והנה ידוע, בגדול הדור נתפס באבון הדור חס ושלום, כמאמר הזל, כל מי שאפשר למחות, חולו. זאת אומרת ככה, בעצם, גדול הדור הוא נתפס באבון הדור. זאת אומרת, אין כזה דבר, אין כזה מציאות שגדול הדור הוא לא, הוא גדול הדור, כן? הוא הגדול הדור. זאת אומרת, זוכר, שהרבי פעם דיבר, לא יודע מתי זה היה, כנראה כמה פעמים, על הרב זלמנוב נמצא, הנה, הוא הכין לך קפה גם. אתה רחוק נראה כמו יעקובוביץ', אני אומר לך. לא, מרחוק. אני נשאל מה יעקובוביץ' עושה. טוב, לא משאל. לא, נו, למעל יוסף. תעשה לו שלום, רב. תזכור מאיפה הגיע. זה מגדיל את הקהל שעושים איזה דרך שידור, תדע לך. תזכור מאיפה הגיע. תזכור מאיפה הכל הגיע. ציפין בשופות שם מול ה... כן, לא, שמי עמוס. מי זה לא ראיתי מזה, אבל כן. על כל פנים ככה. אז יש, הרי בפעם דיבר על... כמה פעם, לא יודע, שהסתכלו, נדמה לי בבופצי שרי הייתה שיחה כזאת. אבל מה? הרי זה חיתו רחס מן הקריא. יש חיטה, ומרימים אותה, וזהו, וזה קדוש, וזה הפך להיות קדוש. חיטה, אבל זה מן הקרי. כן, זה לא חיטה ממקום הזה, זה חיטה מן הקרי. זה גדול הדור, כן, זה גדול הדור. זאת אומרת, שהדור חוטא, זאת אומרת, זה לא רק מצד העניין, יש פה, הוא אומר פה, שאפשר למחות. זאת אומרת, הנקודה, יש פה את הנקודה של האחריות שלך, כן? יש לך את האחריות שלך, אבל כל אחד, כל מי שיש ביודם, אני יכול למחות, אתה יכול למחות, אבל פה בגדול הדור, מכיוון שזה גדול הדור, כן? זה חלק מהדור, בסדר. אז המצח של הדור, הקרקפת של הדור, אבל זה גדול של הדור, הוא לא שכן שם, הוא לא הגיע במקרה לאזור. ולכן הוא נתפס באבון הדור, כי הוא גם חלק מהדור הזה. אז אם כן, הוא אומר, הוא ביור, אני ביקר. הנה ידוע, זה גדול הדור, נתפס באבון הדור, חזו שלום. כמאמר הזל, כל מי שאפשר למחות, חולו. אמנם, על ידי שמרפא עצמו מלהסתרר על הציבור, שהוא עניין הענבה. והענבה היא גדולה שבכולם. הנה לי מזה. הוא מרפא חטאים גדולים שאינו נתפס באבון אדום. זאת אומרת, עכשיו אומר ככה, אם אבון, אם גדול אדום, אם גדול אדום, הוא באופן שהוא מרפא את עצמו, הוא גדול אדום, יש הדור, אבל יש גדול. אז אם הוא באופן, וואו, אני מזכיר לעצמי את יש את ה, את ה, את ה, את ה, לא שווה, נו, את ההוא עם ה... נו, העוז יבוקה כשחר לירך. אז זה עוז, יבוקה, גדול, הדור, אבל הגדול, הדור, הדור של הדור, הדור של הגדול. זה ככה בערך, כמו
ואז היא בקה קשה אחרי עורך. אז, אז זאת אומרת, עוד פעם, פה צריך לשים לב. מה זה לא יתפס באבון הדור? הוא אומר, אם הוא ענב, כן, אם הוא ענב, והענבה זה הדבר הכי גדול, כי הלוא יש לו מקום לא להיות ענב. יש לו מקום לא להיות ענב. וגם בזה זה צריך להיות בצורה של זהירות. אז אם הוא באופן של ענב, אז הוא לא נתפס בהבנות של הדור. כאן, יש פה נקודה. רגע, אז מה זאת אומרת? אז הוא התנתק, כן, זה צריך להיות עתיק, הוא התנתק, אם הוא היה קשור בעניין הדור, לא ענב, אז הוא לא נתפס, אז הוא נתפס בעבון הדור. אם הוא ענב, אז הוא מצליח לברוח מהעסק, פלופ, ולברוח רגע לפני הפליק. ככה, אנחנו נראה שהרבי יסביר עוד רגע, שלא רק זה, אלא לא נתפס בעבון הדור, שזה גם על הדור פועל. זה ממלט גם את הדור, גם כן מהדבר. אז אם כן, אומר עוד פעם, אם כן. על ידי שמרפא עצמו ולהשתרר על הציבור, שהוא עניין הענבה, והענבה היא גדולה שבכולן, על ידי זה הוא מרפא חטאים גדולים בתרגומו הראשון, בפשיטות שאינו נתפס בעוון הדור. ואם לא כן, איך שייך העניין של חטאים גדולים במישהו? מה אתה אומר? איזה חטאים? איזה חטאים? מה זה גדול הדור? צדיק גמור. אין, בוודאי הוא צדיק ובעל תורה. אלא הכוונה, מה הכוונה? שאינו נתפס בחטאים גדולים של הדור. אז זאת אומרת, ברגע זה, זה נשמע סוג של נתק. הוא מצליח איכשהו בגדלותו פלוס ענוותנותו, אין? הוא מצליח איכשהו חלילה, כאילו, להתנתק מהדור. הוא לא נתפס בחטאים של הדור. ועכשיו, אנחנו אוחזים עדיין בזה, אבל הרבה עכשיו נצליח להביא לדוגמה לעניין. הנה, הדרך שמצלינו זה משה, לא ננש על חטא העגל, ולכאורה הרי הוא גדול הדור, ואיך לא נתפס בעבון הדור. אלא שננש, רגע, ואז אומרת, אז ננש או לא ננש? יש פה שני דברים. בחטא העגל משה רבינו ננש. כן, והוא יגיד את זה איפה, הנה הוא אומר, אומר את הדבר הזה. דברו רזה, לך רד, רד מגדולתך. כדברו אומר, לך רד כשיפת עמך, אשר רדת אמרת מצרים. רד, לך רד, רד מגדולתך. לא רק רד מההר, רד מההר, אלא רד מההר, מהעניין של ההר. כלום נתתי לך גדולה, אלא בשביל ישראל, מה שאתה גדול, אתה גדול בשבילהם. והם האלף אורות שניתנו למשה במתנה וניתנו ממנו, למישר רבינו ניתנו איזה סוג של גילוי, והגילוי הזה ניצל ממנו. ורק בשבת מחזירים לו, כמאמר ישמח משה במתנת חלקו. בשבת, למה אנחנו אומרים בבוקר ישמח משה במתנת חלקו? מה זה? כי השם נתן לו מתנה. השם נתן לו בהר סיני, במתן תורה, הוא נתן לו מתנה אלף אורות. הוא לקח לו אותם אחרי שירד כשיחת עמך, אבל הם חוזרים לו בשבת, ואז אומרים, ישמח משה במתנת חלקו. זה סוג של עונש. אבל אם זה עונש על חטא העגל, על חטא העגל, הוא לא עבד, אז מה אם הוא לא עבד? כולם אמרו, כמה עבדו שם? לא, מה, כל העם חולל שם? לא. אבל, ובכל זאת, זה לא עונש על חטא העגל, זה משהו אחר, זה עונש צדדי. על העונש של חטא העגל, מזה הוא נמלט. אבל למה? הרי הוא גדול הדור. אבל על כל פנים לא נענש במעשה העגל, אני כולה בפנים. מיד תגיד, מה אתה רוצה? זה לא רק שהוא לא עבד, הוא לא היה, זאת אומרת, הוא לא יכול היה אפילו למחות בהם. גם זה הוא לא יכול היה לעשות. כי הוא היה על הער באותו זמן. והעם שם, העם חולל. אם הוא היה, ודאי שהוא היה עוצר את כל העסק הזה. אבל מכיוון שהוא היה, הוא עלה לשמיים, והוא לא היה, אז הוא לא נתפס בעוון הדור, כי ממש בניתוק, אומר הרבה, ואם נאמר, דעתם הוא לפי שלא היה בארץ בעת ההיא, שהרי היה בשמיים, דכתיב כי בו שש משה, בא שש ועדיין לא בא, כמובן בפירוש רשי, הרי מה היה הקטע?
הם הרי ידעו, הוא אמר להם אני אגיע, ומה הם עשו, הם חיכו עד שש, עד שור שישיס, ואז, והוא בושש, בושש, בא שש, והוא עדיין לא בא, כלומר הוא היה בשמיים, ולהיות כי היה בשמיים בית החטא, לכן לא נתפס, בוא נדור, אפשר לבוא ולתרץ בצורה כזאת, תירוץ על פי פשט, כן, על פי פשוטו, זה תירוץ טוב ונפלא, ואומנם, אבל, רגע, לפני שנגיד מה שהרב אומר, להסתכל מה אומר. אומר, כן, אבל התירוץ הזה, מה זאת אומרת? אבל לא הגדול הדור! מה זה, יש נתק? מה, הוא בגלל שהיה בשמיים, הוא לא היה... אומר הרב, זה לא זה בדיוק הנקודה. ולכן הוא מביא לנו ראיה ממי? מאהרון ויהושע. שאהרון ויהושע כן היו, בכל זאת גם כן לא נמשו בחטא העגל. הרי אהרון ויהושע היו בארץ, ולמה הם לא נתפסו באבון הדור? אלא לכן, תשאלנו הרגע מה הם... יש פה נקודה משותפת בין משה ואהרון וישוע. שהנקודה הזאת היא גורמת להם לא להתאפס באבון הדור. אומר הרב, ולמה הם לא נתפסו באבון הדור? אלא, הפכנו עבור, שמתם לב, כן? אלא דרבד, זאת שמשה לא היה בארץ בעת אחרת. לא, זה נכון. הנה עוד זאת שהיה בתכלית הענבה. וכמו שכתוב, באיש משה ענב מאוד. זאת אומרת, הנה אתה רואה פה שמשה לא נתפס, הוא לא נתפס באבון הדור, מכיוון שהוא היה ענב. עוד פעם, אנחנו עדיין עוזרים בנקודה הזאת, שיכול להיות את השאלה הזאת, ואתה תהיה, רגע, רגע, זאת אומרת מה, הוא ברח לו, כן? הוא ברח אל בית המלך מכל היהודים, כן? אבל אנחנו שומרים את השאלה הזאת. נו, ומה עם אהרון? הנה, וגם אהרון היה ענב. נוסף עליו משה, שהיה בטח נוסף לוגי במידת הענבה. נכון, משה היה הכי ענב בכל העולם, אבל אהרון הוא גם היה ענב. ואיפה שהתורה מעידה עליו, כי האיש משה, על משה רבין, כי משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדם, שהיה בתכלית ההפלגת מידת הענבה, זה המקסימום של הענבה שיכול להיות. מה שאין כן, אהרון הוא לא היה בתכלית הענבה כמו משה, אבל המקום הרי באהרון גם כן, היה גם כן ענב, אלא שאין זה במדרגת משה. ומכל מקום הרי היה בבחינת מדרגת הביטול, כמו שכתוב, ואהרון מה הוא. כן, ככה משה רבינו אומר, ואהרון מה הוא, כי תלינו עליו. אז יש את הפירוש, כאילו מתבקש. ואהרון, למה מי הוא שאתם תיחסו עליו, כן? אבל הפירוש הפנימי, שזה לא, זה שאלה, אבל בתוך השאלה מונחת סיבת השאלה. מוש אהרון הוא מה? מה זה עניין של ביטול, כן? אהרון הוא מה? ולכן, מה הוא אהרון? שתלינו עליו. שאלה. מדרגתו היא מה? מה זה ביטל? כן, אנחנו יודעים. ועוד יותר, כי אהרון הוא בבחינת הביטול כמו משה, יש באהרון נקודת ביטול שהיא איפשהו קרובה למדרגת משה, למה? מכיוון, כמו שכתוב, ואנחנו מה? שמשה רבינו אומר לאנשים, לבני ישראל שמתלוננים ומתעדבנים, אז אומר, ואהרון, ואנחנו, אהרון ואני, ואנחנו מה? כן, שנינו מה? שנינו בבחינת היעדר וביטול. רזל על הפסוק, אהרון ומשה, הוא משה אהרון, אהרון ומשה, משה ואהרון, הוא משה ואהרון, אהרון ומשה, הוא משה ואהרון, למה קודם פעם ככה, ששניהם שקולים כאחד. מה זאת אומרת? דהיינו, זה שניהם במדרגת מה? גם
ונחנו מה? והארון עליו נאמר מה? כבר זה עניין של ביטול. מה, מה ההבדל? מה ההבדל? אנחנו צריכים להגיד שוודאי יש הבדל. זאת אומרת, אני לא יודע מה להגיד. מסתבר שיש פה כנראה שני עניינים בביטול. יש את הנקודה של ביטול שבה משה והארון שווים, ויש את הנקודה שיש משה ענב מכל האדם של אלפני אדמה. אני לא יודע מה להגיד, מה בדיוק להגיד. נראה, אולי מי יודע. והיינו שניהם במדרגת מה, ולכן גם הארון, עם יותו גדול הדור, והיה בארץ... מה קרה, מה זה, רגע, מה זה רבי ישמעאל אומר? אה, כן, כן, סליחה, סליחה. סליחה. בסדר.